האם כל מה שכותבים על דף נחשב צוואה? הסיפור הזה יגרום לכם לחשוב פעמיים. שלום, אני עורך דין גל כחלי ממשרד עורכי דין בראשון לציון. היום אני רוצה לספר לכם על מקרה שגרם לי לחייך, ולחשוב כמה חשוב לעשות דברים כמו שצריך. תארו לעצמכם את המצב הבא. אדם יושב בבית, מחליט שהוא רוצה לכתוב צוואה בעצמו. הוא לוקח דף ומתחיל לכתוב. הוא כותב על חייו, על ילדיו, על חוויות מהטיול הגדול במזרח, באמת נוסטלגיה במיטבה. הכל כתוב בצורה מרגשת, אבל מה חסר? משהו קטן. הוא לא רשם למי הוא משאיר את הרכוש שלו. כן, הוא שכח את החלק החשוב ביותר. אותו אדם אמנם מתכוון לערוך צוואה, אבל הוא לא הבין איך זה עובד. הוא לא ציין מי מקבל מה, כמה, או אפילו באופן כללי נגיד משהו כמו העיזבון יחולק בחלקים שווים. המסמך הזה שאולי היה יכול להיות התחלה של רומן מרגש, לא נחשב צוואה מבחינה משפטית. ולכן כשהוא נפטר, כל הרכוש שלו נשאר ללא הוראות, והמשפחה שלו נאלצת להסתמך על חוקי ירושה כלליים ובנאליים. אז מה למדנו מזה? שצוואה זה לא רק דף ועט, אלא מסמך משפטי שדורש חשיבה, תכנון והבנה, כדי להבטיח שהרצון שלכם יקוים ולא יישאר תלוי באוויר. ולכן חשוב לערוך את הצוואה עם אנשי מקצוע שיודעים לדאוג לכל פרט. במשרד שלנו אנחנו מתמחים בעריכת צוואות מדויקות וברורות, שמוודאות שכל הדברים הקטנים והחשובים יטופלו. אל תסתכנו באי הבנות מיותרות. בואו אלינו וניתן לכם את השקט הנפשי האמיתי שאתם צריכים. כי כשזה מגיע לעתיד שלכם, רק מקצוענים עושים.